ערב טוב ושלום רב לכם. 64 פצועים, רובם קל, בפיגוע הרימונים בבאר שבע. מחבל פלסטיני מאזור חברון זורק בשעות הבוקר שני רימונים בתחנה המרכזית בבאר שבע. המחבל נלכד, ובשעה זו מתנהלת חקירה מאומצת בניסיון לבדוק אם היו לו שותפים. בבית החולים סורוקה עדיין מאושפזים 26 פצועים, שניים מהם במצב קשה, בהם נער בן 15 הנאבק על חייו. כוחות הביטחון הגבירו את הכוננות מחשש לפיגועים נוספים במהלך השיחות בוושינגטון. הזה 64 בני אדם נפצעו בפיגוע הרימונים בתחנה המרכזית בעיר. המחבל שביצע את הפיגוע נלכד מיד, ומאזור חברון, מן השטח שבשליטת הרשות הפלסטינית. באזור הפיגוע היה הבוקר כתבנו בדרום ויקו אטואן. 10 דקות לפני השעה 8 בבוקר, שעצי בתחנה המרכזית בבאר שבע, זה קרה. המחבל הגיע לבדו לבאר שבע מאזור חברון. הוא ניגש אל היעד הראשון, תחנת האוטובוס של קו 14. באותה שעה ממתינים במקום להסעה עשרות חיילים ותלמידי בית הספר הטכני של חיל האוויר. הוא היה נער, בן 15 בערך, שפשוט הוא הגיע לכביש, זרק משהו, משהו קטן, אני לא יודעת מה זה היה בדיוק, וברח. ובשנייה שהוא זרק, פשוט הכל התפוצץ, כבר הכל היה בלגן, כולם רצו, צעקו. הרימון הראשון שנזרק הוא שגרם למספר הגדול של הפצועים. אך בכך לא הסתפק המחבל. הוא המשיך בריצה לעבר המסעדה שבתחנה, מרחק עשרות מטרים בלבד, שם זרק על הכביש את הרימון השני. ראיתי את ההדף של הפיצוץ, ראיתי חיילים זרוקים על הרצפה. איך שהספקתי, איך שרצתי לשם, היה עוד פיצוץ. הזרקתי מההדף, קיבלתי מכה בראש, אבל אני לא נפגעתי באופן פיזי. הייתה שם גם אישה אזרחית פצועה מאוד קשה, הייתה קרועה כולה. וחיילים זרוקים, חיילות וחיילים זרוקים על הרצפה. ניסיתי לטפל בהם עד שהתחלתי לצעוק לעזרה שיזמינו כבר אמבולנס. חיילות צעקו שם, רוצים את אמא, רוצים את אמא. נהג אגד, אבנר יעקב, הבחין במחבל המשתולל. הוא עצר את האוטובוס ולחד אותו בסיוע אזרחים נוספים. ראיתי את הבן אדם, זה בן אדם, מרים יד, זורק משהו ורס לכיוון האוטובוס. בדיוק, חשבתי לרגע, בדיוק כשעצרתי, הפיצוץ השני היה, וראיתי אותו, עצרתי את האוטובוס וקפצתי עליו. ברגע שקפצתי עליו, נתתי לו כמה בומים טובים, ובשוטר משמר אזרחי תפס אותו, וכך. דקות ספורות לפני השלכת הרימונים, הספיק נהג מונית שעבר במקום לשוחח עם המחבל. שאלתי אותו איפה אתה צריך, הוא התחיל לי גם כאילו לא ענה לי בכלל. אני הלכתי שם לחפש נוסעים, עזרתי אותו, דיברתי איתו שתי מילים, הלכתי לחפש נוסעים שם. אמבולנסים של מד"א שהגיעו למקום פינו בתוך 15 דקות את עשרות הפצועים אל בית החולים סורוקה. כוחות הביטחון הגדולים סגרו מיד את זירת האירוע. יש לנו חשוד אחד, כרגע אנחנו עורכים סריקות באזורים השונים של באר שבע כדי לאתר חשודים נוספים. אנחנו לא יודעים נכון לעכשיו אם היו חשודים נוספים שהשתתפו בפיגוע. בבאר שבע וסביב לא הוקמו מחסומים ונערכו מעצרים של תושבי שטחים. ראש השב"כ עמי אילון בא אף הוא למקום. המחבל שנתפס הועבר אל אנשי השב"כ לאחר שנחקר במשטרת באר שבע. בית משפט השלום הטיל צו איסור פרסום על כל פרט מזהה של מבצע הפיגוע ועל החקירה המתנהלת. לכל מי שהיה עד לפיגוע הרימונים, ברור היה כי התרחש כאן נס. עם תוצאה כזאת, כמו שאני זוכר את התחנות, איך זה שלא מסתיים בהרוגים, זה רק נס משמיים, זה לא יכול להיות משהו אחר. לשמחתנו זה נגמר בפצועים שרובם קל, זה היה יכול להיגרם בצורה יותר קשה. אחד הדברים שאנחנו מבחינתנו צריכים לבדוק את ההערכות שהייתה פה, האם היא זאת שמנעה פגיעה יותר קשה, יכול מאוד להיות שפה ושם צריך לשנות. בתחנה המרכזית בבאר שבע חזרו מהר מאוד לשגרה. מלבד הפגנה של אנשי תנועת מולדת, היה קשה להבחין שאירע כאן פיגוע שעלול היה להסתיים באסון כבד. אלון בן דוד, כתבנו לענייני צבא, הפסגה בוושינגטון נמשכת ואיתה סכנת הפיגועים. כן, הכוננות בעצם כבר קיימת והתראות בהחלט נמשכות. מה שאפשר ללמוד מהפיגוע היום הוא כמה קל לבצע את זה. זה לא דורש ארגון, זה לא דורש תשתית, אפילו לא מתאבד, רק אדם עם רצון ועם אמצעי לחימה, שכאלה כידוע יש בשפע בשטחים. אבל מה שעוד אפשר ללמוד מהפיגוע הזה, הוא שלחמאס יש קושי להוציא אל הפועל פיגוע המוני גדול. הם מאוד רוצים לבצע פיגוע כזה, אבל בשבועות האחרונים השב"כ הצליח לסכל כמה תוכניות שלהם, ואנחנו רואים את החמאס חוזר בעצם
לפיגועים בסגנון פיגועי הפתח של שנות ה-70, השלכת רימונים, מטענים בפחי אשפה, ירי לעבר מכוניות. אגב חיים, הפיגוע הזה היום מזכיר מאוד את הפיגוע שראינו ביום הכיפורים בחברון. גם שם הושלכו שני רימונים אל חיילי צה"ל, והשב"כ בוודאי יבדוק אם יש קשר בין הפיגועים האלה, אבל כל זה לא אומר שהחמאס לא מסוגל לייצר גם פיגוע גדול, זה אומר שפשוט לא קל להם. בכל מקרה, מבחינת מערכת הביטחון, צה"ל, השב"כ, המשטרה, הכוננות תימשך בימי הוועידה בארצות הברית, ואם נראית הוועידה מסתיימת בלי הסכם, אפשר להניח חיים שהכוננות תגבר אפילו עוד יותר. תודה לך, אלון. נעבור עכשיו לבית החולים סורוקה בבאר שבע, שם עדיין מאושפזים 26 מפצועי הפיגוע. מצבו של אחד, נער בן 15, מוגדר קשה מאוד. מצבו של פצוע אחר מוגדר קשה, שלושה בינוני, השאר פצועים קל. מבית החולים סורוקה ובאר שבע, כתבתנו לענייני בריאות, רבקה נוימן. בסיסי שני הרימונים שהתפוצצו פצעו 64 עוברי אורח, חיילים בדרך לבסיס ואזרחים בדרך לעבודה. בהבזק שנייה השתנה מהלך חייהם. אלכס, חייל בודד שעלה מאוקראינה כדי להתגייס כאן לצבא, יצטרך להתמודד עכשיו גם עם פציעתו וגם עם טראומת הפיגוע. ראיתי הרימון הזה, לא ראיתי מי זרק, אבל ראיתי את הרימון הזה לרצפה. וכולם צעקות, וכולם מתפשטים למקומות ופיצוץ. הוא לא לגמרי לבד, החברים איתו. להורים באוקראינה הוא לא רוצה לספר בינתיים, גם כך הם מודאגים. הם יודעים שמצב פה לא כל כך כזה טוב, אין מה לעשות, זה קורה, קרה. יהיה בסדר. רוב הפצועים מאושפזים במחלקה האורתופדית. כולם סובלים מפגיעות רסיסים. שבעה מהם עברו ניתוחים ומצבם קל. וכמו אחרי כל פיגוע מגיע זרם האח"מים שבאים לעודד. השר משה קצב בכובע של ממלא מקום ראש הממשלה אומר שעל יאסר ערפאת להחליט אם הוא מנהיג העם הפלסטיני כולו או רק של פלג אחד. ומכאן הוא קורא לראש הממשלה, למרות הפיגוע, להמשיך בשיחות. נשיא עזר ויצמן קובע כי כוונת הפיגוע הייתה לחבל בשיחות ולכן אין להפסיקם. אני מעריך שזה יוסיף חומר וטיעון למשלחת שלנו ברשות ראש הממשלה, שר הביטחון ושר החוץ, להראות למשתתפים האחרים שיש לנו בעיה הרבה יותר גדולה ממה שאנשים מבינים. ישעיהו יאסו, מורה, היה בדרכו לבית הספר. כשהרימון הראשון התפוצץ, לא הבין מה קרה. כשירד מן האוטובוס, הרימון השני התפוצץ. וכשהתפוגג הישן, ראה לנגד עיניו את המחבל. כעסתי. כעס נוראי. וברגע של כעס, מה בא לך לעשות? פשוט אני נגמור עם זה וזהו, זה האמת, נגמור אותו. עכשיו, כמה שעות לאחר הפיגוע, מאמין יאסו שיש סיכוי לדו-קיום, והוא מחזק את ידי מתכנסי הפסגה שמסתגרים בוואי פלנטיישן. אני מאמין שהם שם ישבו, יזיעו קצת, מספיק, יחתמו, ואני מאוד מקווה שגם אנחנו נהיה האחרונים שחתמנו את הפיגוע. אני מאוד מקווה. דוקטור נפתלי מידן, סגן מנהל בית החולים סורוקה בבאר שבע, כמה פצועים יש עדיין בבית החולים ומה מצבם של הפצועים קשה? כרגע מאושפזים 27 פצועים מפיגוע הבוקר. מבחינת הגדרת מצבם, אחד קשה וארבעה בינוני וכל השאר קלים. אתה יכול לפרט קצת, להרחיב בכמה מילים על מצבם של הפצועים קשה יותר? כל הפצועים למעשה נפצעו מרסיסים, כאשר הפצועים הקשה יותר נפצעו מרסיסים בבטן ובבית החזה, והפצוע הקשה, שהוא אדם מבוגר בן 47, נפצע בבטנו פגיעה קשה. אני מודה לך מאוד, נאחל לכל הפצועים החלמה מהירה. ואנחנו חוזרים עכשיו לאחוזת Y, כתבנו המדיני דן סממה, במשלחת הישראלית